כולל קפיצות. יפה! ריבוע ריק, לא, קודם לריבוע הריק אתה חייב. עכשיו אתה יכול להמשיך. פתחת את השער, כל הכבוד, אהבתי. גדול שחר. עכשיו תמשיך, אתה יכול להתחיל עכשיו מהצד הזה. אבל תניח את המשוכה איפה ששחר בוחר. לא איפה שהרד אמר, איפה שאתה בוחר. אתה יכול להחליף בין משוכות, אתה יכול לחבר שתי משוכות ביחד, אתה יכול לשים... אתה יכול אם אתה רוצה. לא, זה צמוד מדי. צריך שיהיה קצת רווח. כן. אבל קח בחשבון שאם אתה צריך לקפוץ, אז יכול להיות שהרווח שם גדול מדי. לא נורא אחר. שחר, הפיתה השנייה נשארת במקום? דרכת למסטיק? יפה, יפה, יפה. אהבתי, יפה. כל הכבוד, סיבוב, שחר, יפה. וואו, עכשיו זה האתגר הגדול. שחר, תאמין בזה, אתה מסוגל. הנה זה מגיע. הנה זה מגיע. יש, גדול.